שמי דניאל בן עטר, אני מנכ"ל המפעל וסגן נשיא באינטל העולמית. רציתי להודות לך אישית, אדוני ראש הממשלה, על כל התמיכה של הממשלה בפרויקט החדש ובהגשה של התוכנית העסקית שאנחנו מגישים בימים אלה. זה מרגש אותנו מאוד, ויש משפט אחד שאנחנו אומרים אותו במפעל, והייתי רוצה להראות לך גם סרטון. ביחד אנחנו עושים היסטוריה מדהימה. נכון. אתה רוצה להראות לי סרטון? כן. תראה לי סרטון. זה סרטון שצולם אצלנו בחדר ענקי. אתם שומעים את ההודעות, את החדשות. זה העובדים שלנו, זה נרשם שם. זה יומר. זה אינטל בכחול לבן. אינטל בכחול לבן. כחול לבן אמיתי. זה משהו. ידע. תראה להם. אינטל היא אחת החברות הטכנולוגיות המובילות בעולם. ישראל הפכנו אותה למעצמה טכנולוגית עולמית. אני לא בטוח שכשהקימו את אינטל ידעו שישירו את השירים האלה בעברית בקריית גת, במפעל שעכשיו הולך להיות מוקם, שהוא המתקדם מסוגו בעולם. הוא לא רק יהיה מחקר ופיתוח, הוא יהיה ייצור וייצוא. זה שינוי עצום. ומה שהכי מרגש אותי זה לא רק תוספת של 1,000 עובדים ובשרשור אלפי עובדים שיקבלו עבודה במדינת ישראל, וכמובן באזור קריית גת. זה התוכנית המיוחדת לקלוט נערים ונערות, צעירים וצעירות מאזורי מצוקה, להכניס אותם לעולם המחר, מה שאתם עושים באינטל. אני חושב שזה מרגש בצורה בלתי רגילה. זה גם ישראל המעצמה הטכנולוגית העולמית, וגם ישראל המעצמה הכלכלית-חברתית, וזה פשוט משנה את המדינה. אני גאה על כך שהממשלה מובילה את המדיניות הזאת, אני גאה על כך שאתם מבחינים ביתרונות הכבירים של ישראל, ואני גאה על כך שאתם מובילים מהלך באמת יוצא מן הכלל בתוך מדינת ישראל, נוביל אותו יחד. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד. תזמינו אותי ל... תודה רבה. תודה רבה.